בבנטו ורואו, רמות, מונח, קצת מתחת המותן, הידיים ישרות, הבטן בפנים, הרגליים ברוחב, הגוף, החזה בחוץ, ומפה אני לוקח את הישבן אחורה ומחליק את המוט על הרגל, משחרר אותו קצת מהרגל, מכווץ שכמות ומושך בעזרת המרפק. המוט מגיע ממש עד החיבור שבאגן, בין הירך לבטן, ואני יורד לאט לאט, השכמות נמתחות, שוב, קיבוץ שכמות, המרפק מושך עובר את הגב, נשאר פה שנייה, 2 בקיבוץ, ויורד לאט לאט. שימו לב שלכל אורך התנועה הגב ישר פלטה.